שלום לכם צופים יקרים, אנחנו נמצאים בקניון הזהב. אני פה כי אני מכין לכם סרטון הדרכה שיסביר לכם איך להגיע לחנות שלנו בקלות, בלי להסתבך, חנות הדגל של קרייזר. בואו נתחיל. אז ככה, זה החניון של הקניון מלפנים. אתם רואים את הבניין הגבוה, זה שמוקף בעיגול כעת, אז אנחנו נמצאים שם, בקומה העליונה, קומה 2. שער הכניסה נקרא שער רומא. תעברו דרכו השער למדרגות הנאות. תעשו חצי סיבוב, ושוב אל המדרגות הנאות, אתם תמצאו אותנו כאן. שווה לכם לבוא לבקר אצלנו, כי דאגנו לכם לחנות יפהפייה, עם חולצות בצבעים שתמצאו אך ורק אצלנו, הן באיכות והן בגזרה שמתיישבת על הגוף. גם בגזרת המכנסיים דאגנו לכם להכל מהכל, דגמחים במגוון צבעים וסוגים שונים של בד. עמדת האלגנטים, חולצות מרץ הרייז לחגים ומועדים לשמחה. באמת שהמלאי פה עצום, וקשה מאוד לחשוב על לקוח שלא ימצא כאן את עצמו. קבלו מעט טעימה מהג'ינסים, שבאמת בזה אין לקרייזר מתחרים. עכשיו כשהקלנו עליכם בהגעה אלינו, ואנחנו רגע לפני החגים, אתם צריכים להתחדש. קרייזר, קניון הזהב, קומה 2, צמוד לפקטורי, תבואו.